יש עוד קצת משהו לפני. קודם כל אני נורא מעריכה את זה שאתם פה במזג האוויר הסוער. מאוד שמחה שאמנון שבוש הסכים להיפגש איתנו. כפי שאתם יודעים, כתבתי לכם, אשתו חנה נפטרה בשבוע שעבר. אז אנחנו פה בדרך אחרת להיות איתך בתקופה הזאת. יושבת כאן יעל, המזכירה והמקריאה של אמנון, יושבת אורלי ביתו שחוזרת היום לקולורדו, ויושבת אביטל שהיא אחת המקריאות של אמנון גם. אני שמחה שכולנו פה, וזאת הזדמנות נדירה שאנחנו רואים את העובדות והמטפלות של הצפון, ואני רוצה להציג לכם אותם. איפה ונדי ומירה? ונדי חייבת שהיא מכפר בלום, אז את צריכה להראות את עצמך, אני לא יראו אותך, תרימי יד, שנדע מיד. שתדע שאת אמיתית. אתם תזהו, יש לו מבטא אמריקאי. ומירה גלס מקיבוץ גונן, והן בנות בית באזור הזה. אנחנו רוצים רק להגיד כמה דברים. בסוף המפגש, למי שלא הזמין ספר אצלי ולא הבאתי אותו מההוצאה מתל אביב, אמנון הביא לכאן כמה ספרים שלו, והספר שעליו אנחנו מדברים, בוקר טוב, אלצהיימר, עולה, מי שרוצה עדיין לקנות אותו, עולה 40 שקלים. וצריך לתת ליעל, יעל לך, אז אפשר לתת ליעל. ועניינים אחרים אחר כך, בסדר? כי אנחנו רוצים לחבות טלפונים. ובסוף אפשר גם לקבל הקדשה, נראה לי קונה, לפי מספר הספרים שכתוב. אז אנחנו נתחיל. אני נורא מבקשת להיות בשקט, לכבות טלפונים. אין כאן מגביר, אין כאן רמקולים ואמפליפיירים שמגבירים את הכל, אז בבקשה המון תשומת לב בשקט, כי יהיה קשה. ואני מאוד חושבת גם אני מעריך את זה שנסעתם רחוק, כי אני מכיר את זה מלהפך, שאני כל כך לא אוהב לנסוע למרחקים האלה. אני, תרשו לי, אני כבר לא בגיל העמידה, אני אעשה את זה בישיבה, ואני מקווה שבכל זאת תשמעו. אנחנו גם ביקשנו מישהו להכין רמקול, אבל הוא צריך להגיע, כמו בכל קיבוץ. יש פה הרבה קיבוצים. אני אתחיל מהסוף, ומהשפה העברית שאני מתעלס איתה מהספר הראשון לפני 50 שנה בדיוק ועד הספר האחרון שהוא אחרי בוקר טוב אלצהיימר. ואחרי זה החודש, בחודש מרס, יצא לאור הספר הזה שאנחנו נסיים בקריאת הפתיחה שלו. אבל אני רוצה להתחיל ממה שהשפה העברית היא עושה דברים מופלאים. החוכמה שיש בשפה הזאת, ואני מכיר כמה שפות אחרות, היא מעבר, אין שפה שעושה נפלאות כאלה. מהשורש של 3 אותיות צומחים ענפים מצד אחד שכולם יש ביניהם איזה זהות, אבל גם צומחים ענפים מצד אחר ומפתחים קשר. אני באחד הרשימות האחרונות שלי דיברתי על השלב שהאהבה נמהלת בחמלה, והמילה חמלה שבאה כתוצאה ממחלה, מהמחלה מחלימים, כולם מאותו שורש של מם למד ח' או מם ח' למד, בתהפוכות של כל האותיות כל כך הרבה החלמה וחלימה, חלום ומלח ולחם ומלח שהם הבסיס של כל הדברים, וכך גם זה פולש לתוך השפה הערבית אותו שורש. היום אני רוצה להתחיל מהשגיאה, מהנזק
שהשפה העברית, או כותביה שלא הבינו, עשו למחלת האלצהיימר. המילה חשיבה נגזרה מהמילה חשוב, חשיבות. והרבה, כן, שבח מאותו שורש, כן, לשבח, ולעומת זה, רואים בחשיבה את הדבר הכי חשוב, ושוכחים שלא פחות חשוב, הרגש. ואז, כשנתקלים במחלת אלצהיימר, שהיא פוגעת בחשיבה, והיא, לא אומר שהרגש נשאר מושלם, אבל הרגש קיים, והוא קיים עד הרגע האחרון. רגשות, אמנם הם כבר לא באין ספור שבילים, הם בצינורות מצומצמים מאוד, אבל הרגשות חיים וקיימים ממש עד הרגע האחרון. והחושים, ועכשיו מהמילה רגש, מה עושה השפה העברית? היא עושה אמנם גשר, מאותו שורש של רגש, והיא עושה גם, טוב, אני קצת עייפות, כן, גשר ועוד כמה דברים שיוצאים מהשורש של אותו שורש של רגש, אבל לא אותה חשיבות של החשיבה. וזה נותן להרבה משפחות והרבה אנשים את התחושה שאין עם מי לדבר, ואין טעם לדבר, ואין טעם להזרים. כי ממילא הוא לא קולט או היא לא קולטת. זה כל כך לא נכון. ואם זה הדבר היחידי שהייתי משאיר אחריי, אז זה לתת לאלפי, רבבות משפחות סובלות, מתענות, אבל גם מאבדות את התקווה הנכונה שיש עם מי לדבר, ושאפשר להזרים רגש ואתה מקבל רגש בחזרה, לפעמים מאופק, לפעמים רק בתנועת ראש. ושהחושים כולם, ואגב, זה רק עכשיו מתבהר לי ממחלת האלצהיימר, למה לחוש ההומור קראו חוש? הרי הוא לא כמו חוש מישוש וחוש ריח וחוש טעם. למה להומור זה חוש הומור? זה התברר לי בתשבט הוא שייך לחושים שהם נשארים עד היום, עד 13 שנים, החושים קיימים. והחולה נהנה מטעם טוב. וכשמשפחה לא מבינה את זה ונותנים לו אוכל בלי להרגיש מה הוא אוהב ומה הוא לא אוהב, כי חושבים מה כבר, איזה טעם, בטיח, כן. הייאוש הזה אני מבקש להבהיר שזה ייאוש ללא הצדקה. ולא רק זאת, אני אפילו בנושא החשיבה. רבותיי, מי שהספיק כבר לקרוא בספר, או בידיעות אחרונות, בפרקים השונים, אין לי ספק, ויש לי ויכוח עם כמה מומחים, על כך שגם המוח והחלבונים שבתוכו והקשרים החשמליים שבתוכו, שהוא לא מתקלה, או שהוא, זה אינני יודע ועל זה יעשו מחקרים, או שהוא לא מתקלה עד תום, או שהוא מתחדש אם יש הזרמה מתמדת
של כוחות נפש, שיש קשר בין כוחות הנפש לכוחות החשיבה. כי יש מילים וביטויים והערות ששמעתי מחנה אשתי, זיכרונה לברכה. לא יכלו לצאת מהפה אלמלא המוח הזין את הפה. לא אחת ולא שתיים. ולא בשנה השלישית ולא בשביעית ולא ב-12, בשנה ה-13. כאשר היא מסתכלת עליי ואומרת לי, אתה עייף. זה לא יוצא מהפה. וכשאני מלטף את שערה, היא אומרת לי, אל תתחנף, זה לא יעזור לך. רבותיי, זה יוצא מהפה? אבל המשפט האחרון ששמעתי מפיה לפני 2.5 שבועות, זה היה כאשר המטפלת האכילה אותה בכפית, היא כבר לא יכלה ללעוס, ובקושי גם כעבור יומיים הפסיקה לבלוע, אבל כשהאכילה אותה עוד בכפית, נכנסתי, נעמדתי למגל אותה ואמרתי, בתיאבון חנה, בון אפטי, ככה בשובבות, הוספתי בון אפטי. ואני והמטפלת, ואני מקדיש שאני והמטפלת, כי לא הייתי רק אני, היו אומרים לי, אתה שוגה בהזיות. היא אומרת, מרסי. זאת אומרת, היא זיהתה את הבון אפטי, והיא ענתה לי באותה שובבות, באותה רוח, מרסי. זה 2 שבועות לפני פטירתה, פחות משבועיים. אז אתם רוצים להגיד לי שהמוח ריק? שהוא נקי מכל חשיבה, מכל קוגניציה, מכל... ואני לא אומר את זה רק בשביל... כי זה צריך לתת הבנה לכל בני משפחה. כמובן, לא כל אחד יכול לתת, אם זה בן זוג שכבר אינו בחיים, ורק הילדים שעובדים, ומקדישים חצי שעה בכל יום, כל יום אני חצי שעה אצלה. למה היא לא מתקשרת איתי? אני כל כך אהבה אותי, כל כך אהבתי אותה. חצי שעה זה באמת ברכה לבטלה. זה כדי שתרגיש טוב עם עצמך. זה לא מגיע. זה לוקח הרבה יותר בשביל להגיע ובשביל להניע. אחרי שזה מגיע, זה מניע שם את שרידי החלבונים במוח. מה שזה לא מניע, את הזיכרון. אבל את הזיכרון אני הייתי מגייס. כל פעם שנכד או נכדה היו נכנסים, הייתי מושיב אותם, יושבים שלושתנו יחד, והייתי מספר לחנה מה היא עשתה, איזה נפלאות היא עשתה בגידול וחינוך הנכדים, בשיעורי אנגלית ובשיעורי מתמטיקה ובמה לא, באפיית עוגות וכולי. והייתי מספר לה וקושר בינה ובין הנכד, שהוא לבדו לא מסוגל להתקשר איתה. והייתם צריכים לראות, וגם אחת החוקרות ישבה וראתה וגם הקליטה, אבל ההקלטה שלה היא שכחה ללחוץ על הכפתור הנכון, והקלטה של 1.5 שעות הברקות. אז כל פעם שהייתי מספר והנכד היה מוסיף, כן, עשינו, שיחקנו יחד, איך זה נקרא? איזה משחק הזה? טאקי. שיחקנו טאקי. ואז היית אומרת, באמת וקורנת. עיניים בוהקות. שמחה, הנאה. זה מצד אחד. ומצד שני, כל מילקי
היא טרפה בהנאה. אז רבותיי, יש טעם להאריך, שואלים אותי, למה להאריך את החיים? מה זה? זה חיים? אני אומר, ואני רוצה שתבינו, זה חיים. זה חצי חיים, אבל זה חצי חיים שיכולים להיות מלאים, או מרוקנים, או מרוקנים. זה חצי חיים מלאים. עם חושי הטעם, עם חוש ההומור. למה הזכרתי שההומור הוא עם חוש הטעם? כמה אמרות הומוריסטיות, אני לא אעלה אתכם, יצאו מפיה של חנה בשנה ה-11 וה-13 להצלחה. המון חוש הומור, המון הנאה מהחיים, המון הנאה מהזוגיות. וגם כשהדיבור כבר היה דעך והיה קשה, אז אני אומר, הייתה החייאה אפילו של החשיבה, הייתה החייאה אפילו של הזיכרונות עם הנכדים. אמנם היא לא האמינה, ותמיד שאלה באמת, ולפעמים הוסיפה, אני לא מאמינה. ואחד המשפטים הנהדרים בשנה ה-12, רבותיי, לא בשנה ה-50, שהיא אומרת לי, אחרי מחשבה ואחרי שהיו לה מחשבות שכדאי לסיים את החיים, שלא אין טעם להמשיך ולהתאמץ ולסבול, אבל אחרי זה היא ראתה שאפשר עדיין ליהנות מהחיים, והיא אומרת לי יום אחד, אני רוצה, ואני שואל אותה, רוצה שוקו? רוצה מים? לא, אני רוצה לחיות. בשביל, אומרים בשביל להיות איתך. זה לא יוצא מהפה. זה יוצא משילוב, לא יכול לצאת אלא משילוב, וגם לא רק מהרגש. פה צריכה להיות חשיבה. ואני לא מאמין. אבל זה מיד, אני רשמתי, זה בדיוק, כך היה, בגמגום, במאמץ. ובכל פעם שנכנסתי למיטה, אם זה אחר הצהריים או בערב, הייתה היד, יד שמאל שלה. מרגישה את כניסתי ובאה אליי לתפוס את היד שלי ולדבר. האצבעות דיברו. ואפשר היה לנהל שיחה. אבל גם ידעתי שהיא צריכה גם את המילים שלי, שמחציתם אולי, אני לא יודע כמה מהם היא קלטה, אבל אין לי ספק, רבותיי, תדעו, היא קלטה חלק ניכר מהמילים, מהסיפורים שסיפרתי לה. הייתי שר לה והיינו שרים ביחד, בשלב מסוים שהיינו המון שרים יחד, בעיקר כשהלכנו למיטה לישון. היינו מסיימים את היום בשירים ביחד. אחר כך זה היה שירים שלי בלבד, והיא הייתה מסיימת את המילה האחרונה. את האחרון הייתי מחכה לשמוע את החרוז האחרון. סוגרת את החרוז. ואני הופתעתי, כי כל מה שקראתי, וקראתי לקראת הכניסה למאבק הזה, קראתי כל מה שניתן לקרוא. והם, כל מה שנכתב, אינו נכון, אינו מדויק, מייאש את המטפלים. לא נותן להם את ההבנה שהם נותנים חיים טובים, חיים מלאים לאדם האהוב. כמובן, ואני רוצה לגמור את
הפרק הזה, כי אני חושב שבהזדמנות שאנחנו ביחד, על החשיבה של הנשיא, כן. התחלתי בזה על החשיבות שהשפה העברית נותנת לחשיבה על פני הרגש. ולדעתי הם שקולים זה כנגד זה, וזה שמזין את זה, החשיבה והרגש. רובי ריבלין, הנשיא, כתב לי, אחרי שקרא את הספר, נקרא רק משפט אחד שלו על החשיבות של החשיבה. לימדונו חכמינו כי במקום שנמצאת מחשבתו של אדם, שם הוא נמצא. המשפט היפה הזה מבטא יותר מכל את האובדן שבמחלת האלצהיימר. האדם הוא תוצר מחשבותיו. אם הם אינם, היכן נמצא הוא? אז אני אומר לכם, היכן נמצא הוא? הוא נמצא בחיים. הוא נמצא עם שפע של רגש, של רגשות, שמחפשים מוצא, שמחפשים תזונה נפשית. הוא נמצא עם כל החושים, אולי לא במלואם, אבל גם אני כבר, החושים שלי לא במלואם, אז מה? אז אני לא רוצה לחיות? ואת זה, אם אני אצליח בספר ובמהדורה המורחבת שתצא אחרי פסח, שתכלול עד היום את הפרקים עד היום האחרון והשעות האחרונות, כי הם היו מדהימות. היו כמה חודשים של התאוששות לקראת נפילה. היום אני יכול להגיד, כשהייתה התאוששות, היא נתנה לי תקוות, היא טיפחה בי תקוות שכנראה היו מוגזמות אחרי הניסיון הטוב שהיה לי. ניסיון שלא רק מילא את בת זוגי, מילא גם אותי. כי כשאתה נותן, אתה מקבל. וכשאתה נותן לאדם קרוב אליך, אם זה בן זוג, בת זוג או אמא, אז הנתינה שלך היא הדבר הכי גדול שאתה יכול לקבל. היא דבר פנטסטי נפלא. וצר לי על אנשים שמחמיצים. אם כי אני יכול להגיד, צר לי, אני יכול להבין בהחלט את אלה שאין בהם היכולת, אם מבחינת פיזית, אם מבחינת תעסוקה, אבל כשיש לך שרידי תחיל, ולכן כעובדים מבחוץ, שעוסקים לא רק עם המשפחות שלהם, אלא משפחות זרות, הדבר שצריך להבחין הוא בין חמלה לאהבה. חמלה יש בכולכם, חמלה יש בכל אחות בבית אבות. החמלה לא מולידה חמלה שכנגד. החמלה עוזרת, החמלה לא בונה את הרגשות ואת החושים ואת הדברים האלה. אם יש בכם כלפי אדם מסוים לטפטף גם אהבה, זה לא פשוט. אני יודע, זה לא פשוט. פציינט זה לא בן זוג. אבל טפטוף של אהבה שונה מאוד ממיטב החמלה. ואני השוויתי את זה, אולי בזה אני אעשה כל מעניין. אני השוויתי את זה, החמלה היא מפל מים. היא נופלת, היא נותנת לרוויה מים. שום דבר לא חוזר למפל. אין, היא לא מזינה ולא מפעילה שום דבר שיחזור. הים והחול, והים והחוף, גלי הים שמתקבצים ומלטפים וחוזרים שוב ושוב, זאת האהבה. וההבדל בין החמלה לבין האהבה.
אבל גם אני הגעתי לשלב, מאוחר מאוד, רק באמצע השנה ה-13, הגעתי לזה שבנוסף לאהבה הרגשתי בכנות גם רגשות חמלה. עד אז הייתה שותפות, לא הייתה חמלה כלפי אשתי. ואז פתאום, כשראיתי את השלבים האחרונים, הם מעוררים חמלה. ובהזדמנות זאת אני חושב היטיב לעשות אם אני אספר קצת על הכתיבה שלי בכללה, שכפי שהזכרתי התחילה בדיוק לפני 50 שנה, באותה הוצאת מסדה שאני עכשיו מוציא. האיש שעכשיו מוציא לי את הספרים היה אז בין 20 ו-21 אצל הסבתא הגדולה, שאולי זכורה לכם, שהקימה את הוצאת מסדה שהייתה הגדולה בהוצאות. והגל הראשון בכתיבה שלי הגיע לשיאו בשנות ה-70, בעיקר עם הרומן מישל עזרא ספרא ובניו, שהאמפליפיקציה שעשתה הטלוויזיה, עצם זה שהוא נבחר והיה הסדרה השנייה שהטלוויזיה בכלל עשתה, והסדרה הראשונה בצבע, וזה שהיה ערוץ אחד ויחיד, זאת אומרת, והמספר הצופים היה ענק, וההשפעה מצד אחד האומנותית, ומצד שני ההשפעה החברתית על החברה הישראלית, שגילתה שיהודי המזרח הם לא כולם סאלח שבתי, ואשתו שאף אחד לא זוכר את שמה, ונגררה אחריו ככלבלב, והוא לא זכר את מספר הילדים שלו. זה סרט ענק לדעתי, סרט גאוני, אבל סרט שהסתכל בהתנשאות אדירה, בזלזול אדיר, והחברה הישראלית בלעה אותו בהנאה, ומישל עזרא ספרא עשה את התיקון הגדול. לינדה איננה סאלח שבתי, לינדה אשתו של מישל. וזה היה הגל הראשון של הכתיבה שלי, שעיקרה היה פתיחה של עולם המזרח מפי בן המזרח. כי כאשר הזז כתב על התימנים, אני לא יודע מי מכם קרא את זה, ומי מכם זוכר שהיה חיים הזז. אולי הדור שלכם עוד זוכר, אבל אני בדקתי. וזה לא היה עולם התימני. כי אי אפשר מבחוץ, אלא באמת בספרים גאונים, אבל לא היו לנו כאלה. אז זה היה הגל הראשון. הגל הספרותי השני, שעורר הדים בציבור, בחברה הישראלית, בתקשורת, ואגב, אני כל הזמן, לא רק בפרק האלצהיימר, אני עם הכתיבה של הרומן, עם הכתיבה של הספר, במקביל שיתפתי את העיתונות. כי אני יודע שחלק ניכר מהקהל לא קורא ספר, אבל קורא עיתון. מישל עזרא ספרא, 26 פרקים ממנו הופיעו במעריב, לפני צאת הרומן לאור. וזאת הייתה אחת הדחיפות שהטלוויזיה בחרה בו לעשות את הסדרה השנייה. מתוך מבחר אדיר, וכל הפרופסורה של האקדמיה, הפקולטות לספרות
כעסו על הטלוויזיה. מה פתאום אתם לוקחים את סופר מתחיל? יש לנו ספרות ענפה, סופרים גדולים ומכובדים. למה לא לקחתם רומן שלו? למה כל האקדמיה כעסה שלקחו את מישל עזרא ספרא כסדרה שנייה וכסדרה ראשונה בצבע, והשקיעו בה 7 פרקים והון תועפות. אז גם הפרק השני הלך במקביל לעיתונות תוך כדי כתיבת הספר. בכתיבת הספר החשוב השני לקחה 4 שנים, כי פנו אליי ממכון בן צבי ואמרו לי, עוד מעט ייתם הדור שהוציא את כתר הרם צובא מבית הכנסת ההרוס והשרוף והציל אותו והעביר אותו לישראל, את מה שנשאר ממנו. צריך לפגוש את האנשים האלה, צריך לכתוב, ושכנעו אותי להפסיק את הכתיבה הספרותית שלי בשיאה. היו אז קנה וקינמון, שבא אחרי מישל עזרא ספרא, שאיתו פתחו את החדשות בערב, אמרו, הופיע הספר וקראו קטע ממנו בפתח חדשות. זה היה היום בפתח חדשות, אתם לא תשמעו שקוראים על ספר חדש, בפתח חדשות. אני נדהמתי. אז הספר השני היה על כתר הרם צובא, ואני קורא לזה גל שני. אני אפילו השתמשתי, בעיקר הראשון זה לעיתים שרקיות, שרקיה ראשונה. אבל אמרו לי ששרקיה יש בה גם קונוטציות שליליות, כי בדרכה היא סוחפת ומפילה והורסת. אז אולי זה לא מתאים, אבל בעיניי זה שרקיות. ולמה שרקיה? כי זה בא מהמזרח. כי לפניי כמעט שלא היה, ואחריי הייתה נהירה של סופרים שכתבו לי במפורש. סופרים שהתחילו לכתוב שהאמינו שהוצאות לאור יוציאו, שהאמינו שיש אוזן שומעת לדברים האלה. זרם של סופרים הלכו בדרך שפרצתי. ומי ביטא הכי טוב את פריצת הדרך? דווקא מישהו שכבר היה בשיא כתיבתו. א' ב' יהושע כתב לי במכתב תשובה על קנה וקינמון ששלחתי לו, פרצת דרך שאם אמשיך לכתוב אצטרך ללכת בה. ומאותה שנה כתיבתו של א' ב' יהושע פנתה מזרחה. ומהמזרח פרצו סופרים וסופרות ומשוררים ומשוררות שלא אזכיר את שמם כי אי אפשר לגמור להם למנות אותם. הספרות העברית היום מבטאה את כל שכבות עם ישראל, מה שלא היה לפני מישל עזרא ספרא. והגל השלישי הוא בהחלט האלצהיימר, אבל בזה לא סיימתי. אני כבר הצהרתי וכתבתי בעיתון בכתיבה של הסיפורים והזה, שאני כבר לא מסוגל עם אובדן הראייה שהשתלט עליי טוטלית. אני לא מסוגל לכתוב רומן. אני אסתפק בסיפורים קצרים, במאמרים פובליציסטיים, שאני יכול, כשאני הולך למיטתי, עד שאני ישן אני כבר מבשל, ולמחרת בבוקר אפשר לכתוב, לא לכתוב אלא להכתיב. יעל יושבת על המחשב ומקשרת, ויותר ממקשרת,
ואמרתי, רומנים אבוד לי, כבר לא אוכל לכתוב. מהסיבה הפשוטה שידעתי איך אני כותב רומן. אני קודם כל הייתה לי כרטיסייה אישית לכל דמות ברומן. מתי הוא נולד, איזה מחלות יש לו, איך הוא מרגיש, איזה ספורט הוא עושה, כל מיני פרטים על כל דמות, כדי שלא להיכנס לטעויות שפתאום מישהו שהוא בן 8 כבר, אני מחתן אותו עם מישהו, כי ברומן זה מתפרס על דמויות לאורך כל החיים שלהם. והייתה לי כרטיסייה על כל דמות, והייתי קורא את הכרטיסייה לפני שכל יום הייתי מסתכל בכרטיסיות כדי לשבת על יד המחשב ולכתוב. אמרתי לכולם, אמרתי ליעל, זאת שיושבת פה, אמרתי לה, אני לא יכול בלי כרטיסיות. וכתבתי סיפור שהייתה התפעלות ממנו, ואיך כתב לי בני ציפר מתרבות וספרות בארץ, סיפור יפה להפליא. ואז יעל אומרת לי, למה שלא תמשיך אותו לרומן? ואני מסביר לה למה אני לא יכול לכתוב רומן. והיא אומרת לי, אתה יכול. אני אהיה זיכרון. אני אזכיר לך כל אחד שאתה לא תזכור מתי הוא עזב את הארץ ומתי הוא חזר וכל מיני פרטים. הזיכרון שלי הוא עובד. ואתה יכול. והיא למעשה הובילה אותי לכתיבת הרומן, ועל כן גם הקדשתי לה את הרומן הזה, את הרומן האחרון, שתכף אני אבקש אותה לקרוא לכם את פתיחתו. את אותה פתיחה, או חלק מהפתיחה, שזירזו אותי ואמרו לי, אני עשיתי אגב ניסיון שלא צלח. אני יודע שיש המון, תודה. המון אנשים בסדנאות כתיבה וכאלה. אז פרסמתי בסוף הסיפור בתרבות וספרות של הארץ, ואמרתי, הנה סיפור שלי, נתתי לכם דמות, נתתי לכם כיוון, תנסו לכתוב את ההמשך. וחשבתי שאני אוציא מזה ספר מיוחד במינו, של המשכים של אנשים שונים על אותה דמות שבניתי. זה לא עלה יפה. קיבלתי 15 המשכים, והם לא ראויים לדפוס. או רובם לא ראויים לדפוס. ואז בא הלחץ של יעל, אני חושב שרק של יעל. מה אתה אומר להם להמשיך? תמשיך אתה. מה אתה לא יכול להמשיך? אני פה, אני יושבת על המחשב, בוא נמשיך. ולא המשכתי, אלא המשכנו. ועכשיו יעל תקרא לכם את הפתיחה על אותה לירי, שהתפתחה לרומן בין 30 פרקים. פרק ראשון, שולחן קטן עגול ושמה לי. היא הייתה שולחן קטן, עגול, בחדר אוכל גדול של קיבוץ קטן, שבו שלטו שולחנות רבועים לעשרות. היא הייתה שולחן עגול, נקי ומבריק ובודד, ליד החלון בחדר האוכל הענק, הסואן, שבו אכלו ורעשו חברים מרובעים, סביב שולחנות מרובעים ומלבנים. שולחנות שהתחברו על נקלה, בכל חג ואירוע, לשולחן אחד ארוך, שמפות לבנות הופכות אותו ליחידה אחת חזקה ומגובשת, וחברים וחברות מתחברים אליה סביב, מתעלמת מקיומם הנידח והבעייתי של כמה שולחנות עגולים, קטנים, שאינם יכולים להתחבר אפילו ביניהם. ששום מפה לבנה לא תהפוך אותם ליחידה אחת, הדוקה, לפי תורת היחד. היא הייתה שולחן קטן, עגול, עם רגלי רקדנית, שלא דמו כלל לרגליים המוצקות של השולחנות הרבועים.
באירועים חגיגיים הונח רמקול ענק על השולחן הקטן העגול, ובקנאה מוסתרת הביטה וראתה שעל שולחן קטן עגול אחר הונח עציץ עם פרחים. היא הייתה יצור קטן, עגול, יפה ומעורר קנאה. היא כתבה שירים, קצרים, ליריים, רגישים כמו ילדותה המבודדת בלילות בבתי ילדים. ההורים רחוקים. השומרת מפצירה בשובבים לעזוב אותה במנוחה, לא לחטוף ממנה את השיר האחרון ולעשות צחוק מהגלגלותה. שולחן קטן עגול, שולחים בו יד מכל צד. היא חלמה להיות משוררת, לראות את שמה מודפס בעיתון, ואולי על גבו של ספר כרוך ומעוטר, ביום מן הימים. ספר שתניח מתחת לקר והוא יזין את חלומותיה. מצד שני, היא ראתה בעיני רוחה, נסחפת בין שמחה לכאב, את הספר שלה עם שמה למעלה ותמונתה מאחור, מוזנח על שולחן מרובע, מחובר אל אחיו, לא לגמרי נקי. מישהו קרא בו והניחו, הזניחו. הייתה רוצה לדעת מי קרא ומה קרא, מדוע בעל הספר הזה בוא להנחות. היא ידעה, בכל חדר אוכל יש כמה שולחנות עגולים קטנים, והם אינם יכולים להתחבר לרבועים. וזאת צרה שגם ביניהם הם אינם מתחברים. עגול אל עגול, זאב. היא הייתה יצור קטן, עגול, ליד החלום, אוהב שירה, שרה בקול נעים וענוג לעצמה ולבני ביתה, ולא יומרות של זמרת. ניגשו אותה לא פעם לשיר בחג או בחתונה, לפני קהל השולחנות המרובעים המחוברים, שיודעים לשמוע. והיא הורידה את מבטה וספה בנימוס, בהיסוס, בידיעה שהיא עושה עוול לתשוקותיה. היא ניגנה לעצמה בחליל ובגיטרה, והתנפלה על כל פסנתר שמצא פתוח לפניה. המרובעים והמלבניים ידעו על קיומה. שולחן קטן עגול יד החלון. ידעו שיש לה קול, ראו את החן, חשו ביצירתיות המפעפעת. מפעם לפעם נגע בה אחד הרבועים ושאל את נפשו להיות עגול. כשהבין שגם אם יהיה עגול לא יוכל להתחבר אליה, ברח אל חלומות ריבוע המעגל. הייתה יושבת ליד החלון, מבטה החוצה, מילים מתרוצצות בראשה, כאותו ברחש ששיגע אותה בשעות הקטנות. נכנס לאוזניים ולנחיריים ולבתי השכי המזיעים. מאחוריה משתקפים בחלון הגדול המרובעים המעורבים זה בזה, שועטים אל השולחנות המלבניים עם הקולבויניק במרכזם. כוסית מתכת ובא סכו"ם וקומקום ישן, עקום פה, מלא מים צוננים. עליה אין כלום, רק מילים מעופפות. היא הייתה יפה, בלי שום איפור. מעולם לא התבשמה, לא התחנחנה. היו לה שתי גומות חן, רקע מקסים וזוג עיניים שמצאו כחול בין המבוגרים ומצאו ירקרק בעיני הצעירים חמומי המבט. היא לא הרבתה לחייך. כשהצחיקו אותה, יצאו ממנה מפלי צחוק, מעבר לשליטתה. היא הייתה שולחן עגול. הכל היה בעגול. פנים עגולות, כריות לחיים עגולות, שדיים עגולים זקופים עם שני דובדבנים עגולים לראשם, בטן הגלגלה ושטוחה, ירחיים עגולות, ואפילו בהונות רגליה הייתה בהם הגלגלות. הגלגלותה בלטה אל מול הזוויות הישרות של השולחנות שמסביבה. זוויות ישרות ופינות חדות. בגופה הרך לא הייתה שום זווית, לא ישרה ולא חדה. היא הייתה בת ראשונה להוריה, ממייסדי הקיבוץ. הם קראו לה לירי. אחריה באו 3 אחים. אמה הייתה סונטת בבעלה. אתה מכניס לה לראש עם משהו מיוחד. והוא היה עונה, יותר ממשהו מיוחד, את תראי. לאבי היו עיניים בורקות מיוחדות. הוא היה שולחן אליה ובולע אותה במבטיו. בנות כיתתה, חברותיה לחדר, שרי דליקה, קראו לה ליריקה. הן היו שולחן מתקפל,
אחת מתחילה משפט והשנייה כאילו גומרת אותו. אחלה שולחן. היא ידעה שם של כל פרח וכל ציפור בסביבה הגלילית. היא שיבצה בהם את שיריה. זה הרחיק רבים מן הקוראים הפשוטים. היא הייתה שולחן קטן, עגול, נערה נאה, גלגלה, חמוקה עם הגלגלים ושדיים זקופים, מכוסים היטב כמתריסים על ירכיה העגולות החשופות. בני כיתתה היו קטנים עליה, שרפרפים, זקופים ונעים. נעים סביבה בעיניים קלות, אך לא נראו בעיניה ובלבבה כשולחנות, לא מרובעים ולא עמודים. לירי חיכתה למשהו מיוחד. היא הייתה משהו מיוחד, הגיעה לה משהו מיוחד. היא נולדה בקיבוץ, תמות בקיבוץ, עם כמה ספרי שירה צנועים וכמעט לא מוכרים. היא תמות בשיבה טובה, כי מילדות ידעה לכרות ברית ידידות עם הבדידות. היא הייתה יופי של ילדה, שערותיה כגלים בים דגן סוער, כך שרנו בימים ההם. יופי של נערה, יופי של אישה, יופי שאינו זועק, שופוני. גברים רעבים נעצו בעיניים, אך את המזלג נעצו בבשר הבקר על השולחן המלבני, הגמלוני, מול נשים עגולות שמקומן הקבוע הוא בצד השולחן המלבני שממול הכניסה. מפעם לפעם היה מתיישב לידה צעיר חילני, ובגמגום היה שואל, את כותבת שירים, שמעתי? והיא הייתה עונה, לפעמים, כשבא לי. היא מורידה את מבטה, מושכת בשולי סמלתה. את תמיד בסמלה ולא במכנסיים, היה מנסה להסתכל על רגלי הדקות. והיא הייתה מסמיקה. אז עניינך, זה ענייני, היה ענה, כי את מעניינת אותי, אני מעוניין. שטויות, היא שונטת בו, רד ממני, לך תטפץ על שולחן אחר. תכתבי עליי שיר, היה מצחקק, אולי על שנינו, והיא עונה, אולי הספד, עליך. ושניהם צוחקים וידיהם נוגעות. הם מסתכלים בחלון, ובבואותיהם מתקרבות זו לזו. תבוא איתי למועדון הערב? בכיף. לא, לא. אני אפילו התכוונתי פחות מזה, אבל לפי התגובות שלכם הבנתי שכדאי לגמור את הפרק שלו. וכפי שאמר פלובר על מדאם בובארי, כן, אתם לא יודעים, אז גם אני אומר, לירי זה אני. זה הרומן האחרון וכמעט ברור, אבל זה ממש טרי, ולצערי לקרוא אותו לפני חנה אבל אי אפשר היה, כבד מדי. למרות שדברים קצרים, עוד נהנתה מאיזה אמרות כנף, וכתבתי אמרות כנף קצרות, הרבה סדרות של אמרות כנף, ועוד אמרת כנף ועוד ניסתה להביע את ההסכמה שלה, כי למען האמת, את כל כתיבתי חנה ליוותה בביקורת ספרותית יותר מיומנת מכל עורך בהוצאה לאור שפגשתי, כי היינו שנינו כמו השוטרים, הולכים שניים כאחד יודע לקרוא וחגרת לכתוב. אז היינו השוטרים האלה, היא ידעה לקרוא יום כל חייה, ואני ידעתי קצת לכתוב. ואם יש